התחיל ביום כזה. עשיתי את שגרת היום שלי כמובן, אכלתי, שתיתי, ואפילו הולכתי לישון. הזכרתי שאני צריכה לקנות כמה מצרכים. נגמר לי דברים בבית. קמתי, והלכתי לצחצח שיניים. עשיתי הכל, וכמובן שהתקלחתי אפילו. יצאתי ממקלחת, לבשתי את הבגדים שלי, אמרתי לארנבת שלי ביי, וכמובן שיצאתי. הלכתי לסופר לקנות כמה מצרכים. כמובן קניתי הכל, אבל לא היה שם מפחד, חוץ מאיש מוזר והמוכר. זה לא היה לי אכפת, המשכתי לקנות את הדברים שלי והמשכתי הלאה. השוטר אמר שהוא צריך לשירותים, אמרתי לו אוקיי, הוא הלך להתפנות ואני חיכיתי לו. ואז בא הרגע הנורא מכל, האיש המוזר לקח את הכסף וברח. אני לא ידעתי מה לעשות, הוא רץ יותר מהר, ניסיתי לעצור אותו. ואז פתאום המוכר חזר והוא לא ראה את הכסף שלו, הוא האשים אותי ואני הוכחתי לו שזה לא אני, הוא לא האמין לי. הוא הלך איתי לבית משפט, כל משפחה שלי והאיש של המוכר בא, והם קרובסו עליי כמובן. סרקתי, בכיתי, ולא היה לי הכוחות. ניסיתי להסביר להם שלא זה רק לא אני, הם לא האמינו לי. ואמרו שאני אכנס לכלא. אני כל כך בכיתי. אבל הם עדיין הכניסו אותי לכלא. ואני לא אמנתי שזה היה מקום מסריח. ובחיים לא הייתי בכלא. ושחררו את האישה שהייתה מלא זמן. אני כל כך בכיתי, ולא אמרתי שזה יקרה לי. אני ישבתי וחשבתי וחשבתי מה לעשות, אבל לא עלה לי רעיון. עד שעלה לי רעיון, אני חכה ללילה כדי לעשות חור בקיר ואני ברק. והם ילכו. אז הגיע הלילה, וזהו, הגיע היום שאני אברח. פטיש והתחלתי את החור. זה היה ממש קשה, אבל הצלחתי לעשות את החור, למזלי. ברחתי הכי מהר שאני יכולה. וכמובן שהשתו אותי, והשתי יותר, והיה לי יותר שנים בכלא. וממש הצטערתי על זה. עבר כבר חודשיים. אני כל כך בכיתי וצרחתי עד שהגיע היום. אני הצלחתי לברוח שוב ולהיפגש עם מישהו שהוא היום מלא זמן בכלא, בן משפחה שלי. חיכיתי לו מלא זמן והוא לא בא. כן, זה הרובוט המפחיד. דיברנו והוא אמר לי שיטה, פשוט תחכי לי כמה זמן וזה יקרה. אז אני לא האמנתי לו, והוא אמר שזה יקרה, גם לי זה קרה. אז אני אמרתי לו, אוקיי, והוא הלך. נכנסתי לתא שלי מהר שלא תפסו אותי. עוד פעם, זה הוסיף לי כאן שנים. עבר כבר 3 שנים, מאז שאני בכלא. ואז אני לא הפסקתי לבכות, והביאו לי אוכל מורעל כל יום. והביאו לי אוכל ישן ומים מהברז. הלכתי לישון ועדיין לא הפסקתי לבכות עד שמצאו את הגנב האמיתי ונפגשתי עם כל המשפחה שלי. כן, יש לי 2 אחים. זאת נילסי, היא בת חמודה מאוד, אני אוהבת אותה מאוד. וזה היה ניר, הוא קצת מעצבן. וזהו, סוף טוב, הכל טוב.